מה אתה עוד עושה היום שזה קשור לאתיופיה? היום? כלום נראה לי. אולי אוכל מאכלים. אוקיי, איזה מאכלים? מאכלים, אינג'רה וכל מיני בבית. אוקיי. אתה מקשיב למוזיקה מאתיופיה? לא, אני לא מקשיב. אני יליד הארץ. תתבייש. תתבייש. אני מבייש את הידה קצת. היית באתיופיה? לא. אתה רוצה? באתי בארץ. אתה רוצה לנסוע לשם? כן, אני רוצה לטייל שם. מה אתה עוד עושה, אתה אתיופי, נכון? אני מבין, אני מניח. מה אתה עוד עושה בבית שזה קשור לאתיופיה? הכל, מה זה? כמו מה? תסביר למישהו בחור שלא מבין. בונה עם המשפחה, קפה. מה זה בונה? אה, זה קפה? אוקיי. אני אוכל אינג'רה, אבל ככה כמו שצריך. אוקיי. עושה תסיג. אוכל כמה שפצים לעדה. עושה גם, אתה יודע, אתיופים, גם שומר שבת, יהודי. היית אצל קבלת שבת אצל לא אתיופים? בטח. בואו. ואיך האתיופים עושים את זה השונה? תסביר לי שמישהו שלא מכיר. אני אף פעם לא הייתי בקבלת שבת של אתיופים. זה אותו דבר, אבל רק מברכים באמהרית. באמהרית. הכל באמהרית. אתם לא מדברים בעברית שאתם עושים את התפילות? לא, גם וגם. יש כאלה ויש כאלה. מי שטיפה מתקשה בעברית. ומה אוכלים לקבלת שבת? דבו. לחם. אוקיי, כן? היית? אתם זוג? כן, אתיופית, רואים. לבקנית קצת, אבל בסדר. אוקיי, מה עוד מוזיקה, אני מניח? כן, גם. היית באתיופיה? לא, הייתי צריך לטוס, אבל בחופש הגדול, בגלל שהם בכלל לא טסתי. אתה רוצה? בטח. אוקיי. את אתיופית, נכון? כן. מה את עדיין עושה קשור לאתיופיה בחיים? קפה אתיופי. שזה מה? תסבירי. שזה קפה, פולי קפה שמכינים בבית. איך מכינים? ראיתי את זה פעם, זה מדהים. קונים פשוט קפה על מחבת, תוכנים ומכינים. עדיין, אתה עושה את זה בבית? כן. ומה עוד? מה אוכלים? אולי עוד, מה עוד אוכלים? אינג'רה, פיתה שהיא אתיופית. בבקשה. את מקשיבה למוזיקה מאתיופיה? כן, ההורים בעיקר. ההורים, לא את. גם. אוקיי, בסדר. ויש מוזיקה כאילו חדש פה של אתיופים, כי או בעברית או... לא, רק מאתיופיה. יפה. והיית באתיופיה? עוד לא. ואת רוצה לנסוע לאתיופיה? כן. והיית חוזרת לגור באתיופיה? לא. למה? כי נולדתי כאן. אוקיי. ואני מרגישה ישראלית יותר ממה של אתיופיה. אתיופי? אני מבין. מה אתה עוד עושה בבית? א', נולדת פה או נולדת באתיופיה? נולדת באתיופיה. אוקיי, איפה? איזה אזור? גונדר. אוקיי. מה אתה עדיין עושה היום שזה קשור לאתיופיה? נגיד במאכלים, ב... תשמע, אני מסורתי, אני שומר את התרבות שלי, אני לא רוצה לשכוח, אפילו יש לי שתי ילדים שנולדו כאן בארץ, אני מנסה ללמד אותם את המאכלים שלנו, את התרבות שלנו, את השפה? את השפה החשוב מאוד, שהדור האתיופי היום שוכח את השפה, שהם אין קשר כמעט עם ההורים שלא דוברים את השפה. אני לא רוצה שיקרה לי דבר כזה. טוב, אתה שותף בעברית גם, אז זה לא נורא, בהצלחה. אני מודרני, אבל זה שאני מודרני זה לא אומר שאני שוכח את התרבות שלי, מאיפה שאני באתי. אני משמר את זה תוך כדי התפתחות עם ה... תן דוגמה של משהו שאתה שומר. מה חשוב לך? המאכל. איזה? אינג'רה. אינג'רה? שהטף הוא מאוד יקר היום. כן? עלה מ-300 שקל כמעט ל-400 שקל. מה, על הקילו? לא, 25 קילו. אוקיי, אל תגזים, קילו. כן, זה מה שהחזיק אותנו במדינת ישראל, אחרת אני הייתי מתרסק כלכלית. אוקיי. כן, המאכל חשוב לי, השפה חשובה לי מאוד. אוקיי. שהיא תסתדר עם הסבתא, עם אמא שלי. נכון, זה חשוב. צודק. כן? יש לך תמיכה בזה? נגיד, יש מקומות, נגיד בקנדה, מאיפה שאני בא, נגיד שבאים ממוצא, אני יודע, קורדים נגיד עושים את זה, שהם שולחים את הילדים שלהם לכל יום ראשון לבית ספר ל... קורדי?
כן. אז יש דבר כזה בחוץ לבית? את האמת לא. חבל. יש, אני יודע שיש כל מיני חוגים. במארית. כן. באוניברסיטת חיפה. לילדים? לא לילדים. לבוגרים. ספר אחד בארץ. ספר אחד. ספר אחד. כל מה שקורה... עם השפה, אני מלמד אותה בבית. Okay. אין לנו איפה לפנות בנושא הזה. Okay. עדיין מדינת ישראל לא השקיעה. ומה עם מוזיקה, אני מניח? תשמע, אני איש דת. Okay. אני מאמין באלוהים. אני פחות מחובר למוזיקה, כל הרעש הזה. Okay. אבל תשמע, חשוב גם שמי שמעוניין, שישמור גם את המוזיקה. ואם היית באתיופיה מאז שעלית? כן, עליתי. יפה. הייתי שש פעמים. שש פעמים, אוקיי. ואתה רוצה לחזור לשם, לגור? לא. אני לא הייתי רוצה לגור שם, אבל הייתי רוצה לבקר שם עם הילדים שלי, לראות להם איפה שבאתי. לא שאני לא רוצה לגור שם בגלל שאני שונא משהו כזה, אני לא שונא, אני רוצה שהכל יהיה בסדר שם, אבל אני אוהב את מדינת ישראל. כן, לא הייתי מחליף אותה בשום מדינה אחרת. נולדת פה או שם? אוקיי, אתם עדיין אוכלים? מאכלים אתיופיים? כן, כמו מה? תן דוגמאות של שמות. אינג'רה, אינג'רה זה מאכל אחלה של אוכל. שיש לו ברזל בשום מאכל ישראל שאתה לא רוצה אותו שקוראים לבריאות טובה ושלמה אני אומר לך כי המאכל הזה חוץ מאתיופיה באף עולם אחר לא מגדלים אותו לא, באמת? יש לך מושג? לא, לא ידעתי, אוקיי אז הטף הזה טף, נקרא טף טף נקרא, מהטף עושים אינג'רה לאינג'רה אין לו שם אחר זה שם כמו שאתה שומע זה מחזיק גם מבחינת הכלכלה, מבחינת כי אין הרבה כסף, אנחנו לא עשירים כל כך, אז לכן מחזיק אותנו, ומההכנסה שיש לנו, שיש למשפחות, מסתדרים. אוקיי, סבבה. אתה מקשיב למוזיקה מאתיופיה? כן, ומי? מי? שירים מוזיקה. כן, אבל תן לי שמות של... שמות? הרבה שמות. שמות כי שירים בטיגרית, שירים באמהרית. אתה אומר? אוקיי, אתה בא מאזור הטיגרית או האמהרית? טיגרית, אבל אני יודע הכל. כאילו, אתה לא יכול להבדיל אם אני לא אומר לך. רוב היהודים באו מהאזור האמהרית, הבנתי. כן, מאזור גונדה. אוקיי. היית שם מאז שעלית? היית באתיופיה? חזרת? שלוש פעמים. וואי, יפה. ואיך היה? אבל חזרתי מאוחר. וואלה. אחרי יותר מ-10 שנים חזרתי. זה כיף. ויש לך משפחה עוד שם? משפחה כמעט כולם. אוקיי. והיית חוזר לגור שם? לגור... תראה, אני הייתי שמח שכמו הצרפתים, שבונים, קונים דירה ומדי שנה מגיעים לפה או אמריקאים, אז הייתי רוצה גם יהיה לי דירה, דירה שם, אז מדי פעם שאני הולך. אז לנות שם לטייל. אוקיי. אתיופיה היא מדינה ענקית ונפלאה בכל התנאים. מה שאין שם, יש הרבה שם. מה שאין שם גם, יש פה. אוקיי. רגע, נולדת פה. אוקיי. ההורים שלך? לא, לא. בארץ. נולדו בארץ? נולדו בארץ? באתיופיה והם עלו לארץ, 85. בגיל, איזה גיל? גילאים, אבא שלי היה בסביבות... 17, אמא שלי 12. ויצירים, אוקיי. מה עדיין בבית יש קשור לאתיופיה? הכל. אוקיי, כמו מה? שתייה. תן דוגמאות. נגיד מישהו אתיופי רואה את זה. אוכלים, האוכל מסורתי. עכשיו כמו מה? תן דוגמא, אין שמות. אינג'רה. כן. אם זה הבשר, אם זה כל הרטבים, כאילו ההכנה של הכל. כל המתכונים, מתכונים כאילו. או שהם אתיופים או שיש להם טאץ' אדיר, נקרא לזה ככה, אם זה טאץ' כזה, טבלינים או משהו כזה. נגיד, מכנת פסטה לפעמים אוף, אז... אבל אם הטאץ' הזה... טבלין או מורגש, כן, בעיקר חריף. יש רהיטים בבית, לא רהיטים כמו ספרדו, רהיטים? נקרא לזה יותר אבזור, לנוי. אוקיי.
יש דברים מסורתיים, יש נגיד שמוסף, שזה כמו, אנחנו עושים את הכיפות בקידוש, כמו סוג של קופסה כזאת שהכינו בעבודת יד. סוג של שילוב בין בדים ועץ, משהו שנראה מאוד יפה. בדים עלים כזה, איזשהו עץ, סוג של במבו. זה נראה יפה. במבו? במבו? סוג של במבו, אני לא יודע בדיוק להסביר איזה עץ זה, כי אני לא יודע איך קוראים לו בדיוק, כי זה משם, אני לא... אוקיי, אז זה משהו שבא מאתיופיה, כאילו ש... לא, רוסביף. אתה חושב שבבית שלך, בעתיד, אתה גם תשמר על זה? כמובן. אולי לא יהיה את ההפזור הזה, אבל כשזה מגיע לשפה. השפה מדוברת בבית. לא הרבה, לא יודע, פעמים, דווקא ההורים, אני מתקשר איתם לפעמים באמרית, אני יחסית צעירים, אז השיח הוא בעברית, אבל אם רוצים אמרית, יש אמרית. כן, יש שאלה, אני מכיר את המסורת, אני יודע בפניג, אני מכיר את סיפורי העלייה שלהם, אני מכיר את זה. את מה? סיפורי העלייה שלהם, של כל אחד מהם. כן. חלקם כבדים. היית באתיופיה? עדיין לא. אני שמע, אני מאמין. אתה רוצה? כן. טוב, יש פחות, תרד לי בלימודים. טוב, תודה רבה. כן. מה עוד יש לי במשפחה שקשור? מוזיקה? אני שומע, ההורים שומעים. אתה שומע למוזיקה רסמי של באתיופיה. אין לי פלייליסט של 80 שירים, כן, אבל יש לי כמה מודלים שאני מאוד אוהב. זה מורגש באירועים, יש ריגוד מסורתי לפעמים של מה שלי. יש את ה... אם אתה מכיר, אני מתאר, אז אני עושים לה לבנה את זה. היא לובשת לפעמים לאירועים מיוחדים, אני עושה את זה. צעירים יחסית עכשיו ההורים שלי בסביבות ה-40, אז אתה לא רואה את זה, יותר ישראלי. אבל זה קיים, זה שם. אם נצא כאילו החוצה מהגרעין, אז אתה כן תראה את זה, זה שאר המשפחה שלי, זה מופיע, כן, בני משפחה שלי. מתלבשים באותו האופן, מדברים, יש חלקה של דברים, רק אמהרית. זה מורגש, כאילו, יש קרבה, כאילו, איך קוראים לי כאילו. בלי קשר, יש גם את הקטע של הצבע העור, זה דבר שכאילו, קודם כל. אתה יודע, אני יודע מאיפה אני, אני יודע באיזשהו שלב בחיים שלי גם רוצה להצלח. ואתה מתכנן להעביר את זה גם לילדים שלך, כאילו. כן, לא משנה אם אני אתחתן עם... מי שמוצא אתיופי או מי שהיא לא ממוצא, זה לא משנה עדיין, כאילו יש לזה משמעות בשבילך. זה חשוב, כאילו יש לזה, כן. זה יעבור עליו, זה לא יעבור בשביל. זה גם שיח שנגיד אני מנהל עם חברים לפעמים. נושא שהוא כן רץ. במיוחד לאור מה שקרה בחודשים, זה בשנתיים, שלוש האחרונות וכל ההפגנות. ממש. הייתה כזה של ההפגנות, ויצא הרבה שיח ציבורי ועדתי בנושא הזה של... הזהות השחורה שלי מול הזהות הישראלית. ואיך אתה משלב את זה? או לא? אני חושב שזה דבר שקשור בדבר. כן. אני קודם כל ישראלי. אבל תסתכל עליי, תראה את זה. כן, יש בזה יותר משמעות. אני כן מרגיש ישראלי כמו כולם. אני גם האופי, כאילו מורגש. מצד שני עוד פעם, אני לא אשכח מאיפה אני מגיע. יש לי זה משמעות. זה כאילו, לפעמים זה קצת תחושה של קצת מנותק, אבל לא באמת. שלא? קצת ניתוק, קצת מנותק, אבל לא באמת. כן, אני כן מרגיש כאן, קודם. Hey guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.